תקוע שם מתחת לסל, השעון הולך ומסתיים עבור גלבוע, זיג יורש את השעה, זה הולך החוצה, עוד כדור חוזר בהתקפה, פעם של קווין בלקשיר, הוא מניח את תה הנקודות הראשונות. נצחת, שתאישות תומס טוב, אז היה נוקאוט בגביע, 80-65 עם 24 נקודות שלו. עכשיו בלקשיר על רגל אחת, מחזיר, בלי לדבר. נותן יתרון 4 פעם נוספת לירושלים. תומסון, הוריד את זה, לבלקשיר. יש את פלויד על קרמר, פלויד מקבל, פלויד מסתובב, אריאל מגיע לעזור, זה יוצא לבלקשיר בסוף השעון לשלשה, וגלבוע פותחת את הרבע הזה, ששוב לפי הקצב צבירת הנקודות של גלבוע, ירושלים במחוזות המאה. הנה בלקשיר, פעם נוספת. שחקן, שחקן. בוא תראה, אחרי שהוא דפק את השלשה, עכשיו הוא... שני בירושלים אחרי קרמר שכבר על הספסל. זיו, בלקשיר חופשי, מקפיץ את תומס. בלקשיר לתוך הסל! קרי בלקשיר צעד וחצי מהשלוש לטנק. דעת טוב מאוד בתוך הצבע. בוא נראה, זה היד קליעה, בום, כדרור יד שמאל. אף אחד לא רוצה בכלל להיכנס לפוסטר. בלקשיר, מוותר על הזריקה, אין לו זמן, הוא מסתובב. על רגל הציר, קרי בלקשיר רוצה גם עבירה. בכל מקרה יש לו שתי נקודות.